נס מתנוסס. כתבה ריקי זקן. וכאשר יבוא היום ותאמין בניסים, הם יקרו. תאמין ילד, ניסים קורים, ונס יבוא עד אליך עם אותו תזמין. רק תאמין. כל יום עם האור בשמיים מתכנסים פיות ומלאכים, מפזרים על הקרקע ניסים. האור מגיע מעורר, כשהאור נוגע אי אפשר לישון יותר, צריך לקום, להתעורר, ללכת אל מקום אחר. האור מגיע ונוגע, הנוג ומשחרר, צריך לצאת ולמהר. בחוץ ניצן כבר ער, ומלמעלה ענן מספר, זה נס להתעורר. נס השמש הזורחת ושוקעת במקום אחר, הנס מולך, תאמין, נס יבוא עד אליך, עם אותו תזמין. כמו משאלת לב, אם תזמין, יבוא אליך נס אוהב. רק תאמין, כאשר יבוא היום, תבין את אשר אינך מבין היום, הכל תמון בו, בחלום. אז תחלום כל יום חלומות מתוקים, כי ניסים באים ממרחקים. תאמין בעצמך ונס יבוא עד אליך. שיר לאימא. כתבה ריקי זקן. אם ניסים בעולם יש, אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים, אמי היקרה, וניסים כאן קורים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש, אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. יחד אנחנו אור גדול. כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד, אף אחד
איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. דוב מחפש אור. כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר. שאל, האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער? ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בוא דוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח, יד ביד נתנו זה לזה כוח. צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר. עצים ירוקים לרגליהם סנאים, רצים באים, צמרות נושקות לשמיים כחולים, ביניהם משחקים תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר.